בריחות לילך בין חורבות העיר שלך, יום יפה לדור בנהר, בתוכי הלב נשבר. שם הייתה ועינם ילדותך אישה קטנה, אנשים שאיש לא מכיר, אין אפילו בית שיזכיר. ואם את נוסעת, לאן את נוסעת? הנצח הוא רק אפר ועבר. לאן את נוסעת? לאן את נוסעת? שנים גאוות קומת העם היהודי בארץ ישראל בלב, במקום שבו הלכו מאות אנשים, נשים וילדים עם ראש למעלה, מתוך ציפייה וישועה, מושפלים וכאובים עד מוות בדרכם האחרונה, אשר הולכים חיים בדרך בה הובלו מאות יהודים למוות. זכור נזכור את אשר עשה הצירוף הנאצי ביער זה ובשאר רחבי פולין ואירופה בשנאה איומה. נזכור ולא נשכח וננצור בליבנו לעד. ושומע אם תראה אותם, את מנחם, חנה לוי יוסלה, אז תגיד להם שעם ישראל חי ועוד בארץ ישראל. תאמר להם קומו יושני עפר כי בא לציון גואל. כאן, ביער האלוהים הזה, אנחנו אוחזים בדגל ישראל ושרים התקווה. בהבטחה, בשבועה, לא לשכוח אתכם, לזכור אתכם ולהזכיר את זה. בקרוב, אחים יקרים, נשובה הביתה לישראל ונהיה שגרירים צעירים. אנחנו נוסיף לספר לכל תחיפים את מה שראינו בעינינו. שיכולנו להשלים על ענייננו. השם יקום דמם. אמן. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותכת הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוכה, הזמן עומד מלכת, האדם רואה את כל חייו פתאום. בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול קטן,
דברים שאסור לראות, תשמור על העולם. מפקידים את החפצי ערך שלהם, מקבלים מספר. יש על התחנה תמיד שעון. השעון כמדומני הראה על שעה קבועה. על שעה קבועה כדי לבלבל. הראה על שעה מסוימת. וזה היה שוב פעם, הכל מתוך מחשבה תחילה של הטעיה. למה הם צריכים את ההטעיה הזאת? כדי שאנשים לא יתנגדו ולא יתחילו לעשות בלגן. בואו נתקדם טיפה קדימה. אז פה בערך... אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם, ילד עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות, כי כמה שתדע יותר ילד, אתה רק תבין פחות, ובשעה מסוימת נסגרות. אני חוזר הביתה, אני והגיטרה. אני חוזר הביתה. זהו. כל הדלתות וכל אהבה נגמרת, רק אתה ממשיך לתהות.